שהוא ייקח. היום ראיתי אותו, לא הרבה, אבל לא קצת. הנה יריך. זה על המשאבה. אז זאת הרצית, זה הרכבת מרוקה ולבד בשלוש השנים האחרונות, אבל לדוד זאת כנראה לא תהיה הפעם האחרונה. נכון, אנחנו רגילים להסתכל על אילת כאיזה אי של שקר בארץ הנופש הנצחית, אבל בשנתיים האחרונות היא מסתמנת כאחת מנקודות התעופה הביטחוניות של ישראל. קודם כל, המיקום של אילת. העובדה שאילת יושבת סמוך לשלושה גבולות, ירדן, סעודיה והבעיה העיקרית, מצרים, הופכת את אילת לפגיעה לכל מיני סוגי טיולים. תוסיפו לזה שדה תעופה פעיל מיוחד, שהטוסים שנוחתים באילת עוברים ממש קרוב לגבול המצרי, בתוך הטווח של שני ימי, בטח בטווח של רקטות ובטחוניה יהיו משמעותי. ארגוני הטרור בסיני כבר סיימו את התעופה הזו. ב-2010 אימא'לה, לא ראיתי דבר כזה. לאילת, ב-2012 ראינו כבר 4 אירועים של רקטות, והיום ירי ראשון ב-2013, סך הכל 7 ניסיונות לפגוע באילת עד היום. נכון שעד היום הירי הזה היה ברובו לא מדויק, אולי בגלל שהיורים פועלים תחת לחץ, אולי חוששים מהמצרים, אבל היה לנו גם מדד, כי המשמעות של פגיעה באילת שונה מכל עיר אחרת, זה לא שדמה שתונה באילת סמוך יותר, אבל בגלל שמבוססת כולה התיירות, פגיעה באחד מבתי המלון ובטיילת, יכולה לשנות לגמרי את הדימוי השקט והבטוח של אילת, ולגרום לנזק כלכלי מאוד משמעותי. פתרונות לא כל כך, שיטת ברזל שם, היום היא לא פעלה, אבל היא כן שיחה אדומה ובפעם הראשונה נשמעה הזעקה בעיר אילת, אבל היכולת של ישראל לסתכל ירי בסיני מוגבלת. המצרים יש אמורים לעשות את זה, וגם היעילות שלהם בעדינות מאוד מוגבלת. ובכל הצער, הניסיון לפגוע באילת הבוקר לא היה כנראה הניסיון לעבור. היום מתמודדה גם להגיע עוד עדכונים שמגיעים לדבר הציבור לבנות הניסיונות. כן, אני קורא בחקירה, והוא נראה בחקירה אומר, איתרנו, זיהינו, מניעה, לפחות פצצה אחת, לפחות פצצה אחד מבין שניים, לצילומי הבטחה, הגודל של הפיק של